פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשאריה למד בישיבה, הוא היה נחשב לבחור כישרוני ואיכותי. מה שאף אחד לא ידע, זה שבתוך תוכו התבשלו במשך הרבה מאוד זמן ספקות באמונה, שהולידו בו שאלות שגרמו לו להפסיק להזדהות עם הדרך שבה הוא חונך. למה? כי רק מי שלומד בישיבה ידע לספר שללמוד בישיבה זה לא פשוט כמו שחושבים אלו שמעולם לא למדו בה. חשבתם פעם איך זה ללמוד 12 שעות ביום מקצוע שאין בו לא ציונים ולא מבחנים, לא מלגות וגם לא תארים? לכן, מה שבכל זאת מחזיק בחור בישיבה זו האהבה שיש לו לתורה. הבעיה היא שכשמתחילים להתעורר ספקות באמונה, האהבה לתורה נעלמת ואז הכל מתהפך ונחרב. באחד הימים ניגש אריה לחבר שלי, איציק, והוא סיפר לו שיש לו שאלות באמונה שלא נותנות לו מנוחה, ושהוא החליט לעזוב גם את הישיבה וגם את האמונה. הייתי, כך הוא סיפר לו, אצל כמה רבנים, או סתם רבנים. הייתי אצל הכי טובים, כאלה שנחשבים מומחים לשאלות שאני שואל, אבל אף אחד לא באמת ענה לי תשובות מספקות, ולכן החלטתי לעזוב. אני פונה אליך, אמר אריה לאיציק, החבר שלי, כי אני יודע שאתה בן בית אצל הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, ואני רוצה שתיקח אותי אליו. למה? כי לפני שאני שורב גשרים ושובר את הכלים, אני רוצה לעשות ניסיון אחרון. אני לא רוצה לעזוב ואחר כך להתחרט. לכן אני רוצה להיפגש איתו. הרי הרב הוא מגדולי הדור, ואם גם הוא לא יענה לי, אדע שעשיתי הכל. כשאיציק סיפר על כך לרב אוירבך, זכר צדיק לברכה, הרב ניסה להתחמק בטענה שהוא לא מומחה בלהשיב על שאלות באמונה, אבל אחרי שאיציק הסביר לו שזו ההזדמנות האחרונה להציל את הבחור, הרב הסכים, אבל בתנאי אחד. בפגישה ככה אמר לו הרב, רק אני אדבר, הוא שיקשיב. איציק חזר לישיבה וסיפר לאריה שהרב הסכים לפגוש אותו, אבל הרב, כך הסביר לו איציק, הוא אדם מבוגר. לכן, קודם כל תן לו לדבר, ואחר כך נהיה. כשהם נכנסו, הרב קיבל אותם במאור פנים והושיב את אריה לידו. אלא שבמקום לדבר על ענייני אמונה, הוא לקח ביד שלו את היד של אריה וליטף אותה, כמו אבא שמלטף את היד של הבן האהוב שלו. ואז התחיל הקסם. אתה בטח יודע, כך אמר לו הרב, שהרבנית נפטרה בסך הכל לפני חודשיים, נכון? אז דע לך שמאז כל החיים שלי השתנו. בלי הרבנית, החיים לא אותם חיים, והבית לא אותו בית. הכל ריק אצלי. 50 שנה היינו ביחד, ופתאום היא נעלמה. ולא שהיא הייתה חולה או משהו, המשיך הרב לשתף את אריה ברגשות הכמוסים שלו. היא הייתה בריאה לגמרי, ואתה יודע מה? אפילו להיפרד ממנה לא הספקתי. אתה יודע מה זה לא להיפרד ממישהו שאתה אוהב 50 שנה? בסך הכל הלכתי למקווה לפני שבת. לא ידעתי שזה מה שיקרה. השארתי מאחוריי אישה בריאה לגמרי, אמר לו הרב. וכשחזרתי, הודיעו לי שהיא בבית חולים ובשבת היא נפטרה. אתה יודע כמה זה קשה? דע לך אריה היקר, אמר לו הרב, גם אני לא מבין את משפטיו של הקדוש ברוך הוא. הייתי שבור לגמרי, לא הלכתי לישיבה, נשארתי בבית אפוף צער ויגון, ולא הייתי מסוגל להמשיך את החיים. והשאלות, הם נקרו במוח שלי ולא נתנו לי מנוחה. למה היא נפטרה ככה פתאום? למה לא הספקתי להיפרד ממנה? אבל בסופו של דבר, אריה, חזרתי ללמד בישיבה. זה אומנם היה קשה מאוד, אבל המשכתי. הגעתם אליי כשאני באמצע סעודת מלווה מלכה, אמר הרב לאריה. אתה בחור צעיר ולכן לא תבין, אבל יש לך מושג מה זה לשבת ליד שולחן שבת או סעודת מלווה מלכה לבד, אחרי 50 שנה של ביחד? זו בדידות נוראה שאי אפשר לתאר. הגעגועים קשים מנשוא והלב פשוט מתפוצץ מצער. אבל למרות שמאוד קשה לי, אריה, למרות זאת המשכתי. הרב סיים, ואיציק טפח על הכתף של אריה כדי לרמוז לו שהפגישה הסתיימה, אבל אריה לא הרגיש. הוא ישב מוקסם. פתאום הוא גילה שמאחורי גדול הדור מסתתר אדם בעל רגשות עמוקים, שכמו כולם, גם הוא חווה רגשות של אהבה, של צער, של כאב ושל אובדן, ואפילו שאלות.
הוא אמנם לא הבין למה הרב הזקן משתף בחור ישיבה צעיר ברגשות הכי כמוסים שלו, אבל הוא הרגיש שהאיש שיושב מולו אוהב אותו אהבה גדולה. כי רק את מי שמעריכים ואוהבים משתפים ברגשות כמוסים. בדרך לישיבה סיפר לי איציק, לא דיברתי עם אריה, ראיתי שהוא מכונס בתוך עצמו, אז לא רציתי להפריע. מאוד חששתי שהוא יעזוב את הישיבה, הרי בסופו של דבר הרב לא ענה לו אפילו על שאלה אחת, אלא שאז אריה פנה אליי בחיוך. אתה יודע, איציק, אני לא יודע להסביר למה, אבל אני לא עוזב. אני לא מבין למה הרב שיתף אותי ברגשות שלו, ואני גם לא מבין איך זה קשור לשאלות שהיו לי, אבל בשורה התחתונה, איציק, נעלמו לי השאלות ואני נשאר בישיבה. כשהרב דיבר, הבחנתי שמצד אחד הוא מאוד כואב, אבל מצד שני הוא גם מכיל ומקבל. ראיתי איך הוא מתפייס עם הקדוש ברוך הוא. למדתי ממנו ששלום לא עושים רק עם אנשים אחרים. שלום עושים גם עם הקדוש ברוך הוא, גם אם לא תמיד מבינים אותו. היום במבט לאחור, אמר לי איציק, אני יכול להגיד לך בלי לחשוף יותר מדי פרטים, שבזכות הפגישה הזאת עולם התורה הרוויח את אחד האנשים היותר מוכשרים בדור שלנו. אלה חברים, שלמרות שהסיפור הוא אמיתי ויפה, הוא לא כל כך ברור. שאלתם את עצמכם, איפה ההיגיון בסיפור? מגיע בחור לרב עם שאלות קשות ויוצא ממנו מפויס, למרות שהוא לא ענה לו אפילו על שאלה אחת, איך זה קורה? למה אנחנו צריכים כל כך להתאמץ כדי לענות על שאלות, כשהרב אוירבך מצליח לפרק לאריה את השאלות, בלי שהוא ישאל אפילו שאלה אחת? והתשובה פשוטה. בזכות מידת השלום, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא מעניק לאהרון ולבניו את הכוח לברך, שנאמר, כה תברכו את בני ישראל אמור להם, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. שאלתם את עצמכם מה זה? וישם לך שלום? מילא יברכך השם וישמרך אפשר להבין, אבל וישם לך שלום? על כך עונה הנציב בפירושו לתורה, וכך הוא כותב. וישם לך שלום. אחר כל הברכות מברכים בכלי המחזיק אותם, שבלי שלום אין נחת בשום ברכה. ברכות, אומר הנציב, זה שפע. ושפע זה טוב, אבל אם אין כלי שיכול להכיל את השפע, אין לו שום ערך. לכן נאמר בסוף כל הברכות, וישם לך שלום, כי השלום הוא הבסיס לכל הברכות כולם. למה? כי שלום זה להכיל. שלום זה לתת מקום למי שהרצונות שלו שונים משלי. שלום זה לתת רשות לכל מי שהוא לא אני להיות קיים, למרות שהרצונות שלו הפוכים משלי. גם בין אדם לחברו, גם בין איש לאשתו, אבל לא פחות חשוב מכך, גם בין אדם לקדוש ברוך הוא. לכן דווקא הכהנים נתברכו בשלום. למה? כי הכהנים הם מצד אחד מורמים מעם, אבל מצד שני כל הקיום שלהם מתאפשר רק בזכות אלו שתחתיהם. מצד אחד הם חשובים, אבל מצד שני הם חשובים רק בגלל שהם נותנים מקום לכל ישראל, שהרי אם הם לא ייתנו להם מקום, גם כהנים הם לא יהיו. לכן דווקא הם נתברכו בשלום, ולכן דווקא הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, הצליח לעשות שלום בין אריה לקדוש ברוך הוא, בלי לשמוע את השאלות שלו, בניגוד למומחים האחרים שנכשלו. למה? כי מי שבעצמו חי בשלום עם הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא לא מבין אותו, זה רק מפני שהוא יודע עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב שלום. ורק מי שאוהב שלום, רודף שלום. ומי שרודף שלום, גם אוהב את הבריות. ורק מי שאוהב את הבריות, יכול לקרב אותם לתורה, גם בלי לשמוע את השאלות שלהם. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.